שלום לכולם, דוד רזניק, פיזיותרפיסט מזה כ-15 שנה, רוכב אופניים תחרותי מעל ל-20 שנה, והפשן שלי זה התאמת אופניים לרוכב. אצלנו בקליניקה פיל יש צוות של פיזיותרפיסטים שמתמחה בהתאמת אופניים לרוכבים, כאשר הצוות בעצמו מנוסה ברכיבה. יכול להיות שזאת רכיבת כביש או רכיבת שטח, אבל הצוות כולו מכיר את עולם הרכיבה מבפנים, וביחד עם עולם הפיזיותרפיה אנחנו משלבים את הדברים האלה יחד. אז בואו נספר לכם על התהליך, כאשר מגיעה רוכבת שטח אלינו לקליניקה ומבצעת את התאמת האופניים שלה. החלק הראשון מורכב מראיון היכרות, להבין מי זאת הרוכבת, מה הרקע הפיזיקלי שלה, מה הרקע הספורטיבי שלה, מה המטרות, ואם יש היום איזה שהן בעיות שדורשות פתרון וטיפול שלנו. הבעיות האלה יכולות להיות מבחינת תחושה וכאבים, ויכולות גם מבחינת הפקת כוח או שליטה טכנית. הנושא של שליטה טכנית באופני הרים בא לידי ביטוי בצורה הרבה יותר מובהקת, כאשר מדברים על רכיבת שטח שהיא תחרותית, מכיוון שיש לנו סינגלים, ירידות, דרופים, והשליטה חייבת להיות ברמה הכי גבוהה. אז גם כאן אנחנו משלבים את הידע שלנו בתור פיזיותרפיסטים עם עולם הרכיבה. החלק השני מורכב מבדיקה פיזיקלית, ובעצם סקירה אורתופדית שאנחנו מבצעים מכף רגל ועד ראש, בודקים את כל הפרמטרים של רוכב ורוכבת בגוף שלהם, טווחי תנועה, גמישות, מבדקי כוח ספציפיים. למשל, דיברנו על נושא של השליטה הטכנית קודם, אז אנחנו מדברים על החזקה של הכידון, הרוחב של הכידון, איך הידיים מונחות על הכידון, מנח השכמות, והשליטה בשרירי הליבה. כל אלה בעצם יבואו לידי ביטוי אחרי זה, כשהרוכבת תעלה על האופניים שלה, ונראה אותה בעצם בזמן הבדיקה. בשלב הבא, אנחנו נכנסים לחדר התאמת האופניים שלנו, לוקחים את המידות האנתרופומטריות, בעצם מידות הגוף של כל רוכב ורוכבת, גובה כללי, רוחב כתפיים, רוחב אגן, מידות כפות רגליים, אפילו גובה הקשת בכף הרגל יכול להשפיע על ההתאמה שלנו. מחברים את האופניים לטריינר, אלה בעצם האופניים האישיים של כל רוכבת ורוכב, עליהם נבצע את ההתאמה, תוך כדי חיבור למערכת ניתוח תנועה בתלת מימד. המערכת הזאת נותנת לנו את הקינמטיקה, זוויות של כל המפרקים בגוף תוך כדי התנועה, ואז בהתאם לנתונים שאספנו, גם מהרעיון האישי וגם מהבדיקה הפיזיקלית, נבנה את תנוחת הרכיבה האופטימלית לכל רוכב ורוכבת. ההסתכלות אצלנו היא ההסתכלות הרחבה ביותר שניתן להסתכל על רוכב אופניים. מה הכוונה? אנחנו רואים אותו גם על המזרן בבדיקות הפיזיקליות, רואים איפה יש אולי חולשה, איפה יש אזור שצריך לחזק אותו, כמו למשל חגורת הכתפיים. לאחר מכן נראה אותו בזמן הבדיקה על האופניים האישיים שלו, ונחבר את מה שראינו בבדיקה להתאמה עצמה, ובסופו של יום אותו רוכב יצא החוצה, ורק אנחנו יודעים לחבר את הרכיבה בעולם האמיתי, אם זו רכיבת שטח בתוך סינגלים, איך לרדת דאבל דרופ וכו', למה שראינו בבדיקה הפיזיקלית אצלנו. התאמת האופניים לרוכב מקצוען היא די ברורה לכולם, הוא רוצה לשפר ביצועים, הוא רוצה למנוע פציעות. אבל דווקא כשמדברים על רוכב שהוא מתחיל ונכנס לעולם הרכיבה, ההתאמה הזאת חשובה אולי אפילו כפליים. כי הסיכוי של אותו רוכב מתחיל להיפצע ולרכוב בצורה לא נכונה, הוא סיכוי גדול יותר, כי הוא פחות מכיר את הגוף שלו ויש לו פחות ניסיון בהרגשה של השטח. ודווקא כאן היינו ממליצים להגיע ממש כשרוכשים את האופניים. ההמלצה שלנו היא אפילו להגיע טרם רכישת האופניים, בשביל להיעזר בנו ולקבל ייעוץ לגבי אילו אופניים מתאימים, גם מבחינת המידע וגם מבחינת הגיאומטריה. אז למה בעצם מגיעים אלינו? או מה רוצים לשפר? אז חלק מהרוכבים ירצו לשפר את נוחות הרכיבה שלהם, פשוט להגיד אני רוצה שיהיה לי נוח יותר לאורך זמן, רוצה לקרוא במשך שעות ושיהיה לי נוח יותר. חלק מהרוכבים המקצועיים יותר רוצים לשפר את הביצועים, להוציא יותר ואטים מהרגליים, להיות יותר אווירודינמיים, ואצל חלק יש איזושהי פציעה שהם רוצים לטפל בה ואולי למנוע אותה בהמשך על ידי התאמת אופניים נכונה. אז לכל רוכב ורוכבת נתאים את ההתאמה שלו לפי הפרמטרים שלו והדרישות שלו. אם במהלך הבדיקה גילינו שיש צורך להחליף חלק מסוים באופניים, זה יכול להיות העוקף, הסטם בגלל האורך שלו, כידון בגלל הרוחב או המבנה, תוכלו לבצע את ההחלפה אצלנו, או לחילופין לקבל את ההמלצה המדויקת מבחינת המפרט הטכני של אותו חלק ולהחליף אותו בצורה עצמאית לאחר המפגש של ההתאמה שלנו. אז אם יש לכם שאלות בנושא הזה ובכלל, מוזמנים לפנות אלינו ונענה בשמחה.